היי חבר'ה, היום אנחנו נפרוק, נפרק, נמנה, נסביר מה החלקים שמרכיבים את מערכת הומי 16, מערכת NFT לגידול 16 צמחים, אינסטנד מובנה, תעלות, טרפזיות, אנחנו כבר נראה אותם. אבל נעשה את השלב הראשון, תפתח את הארגזים. כשאתם מזמינים את הומי 16, זה, היא כוללת משלוח עד הבית, זה מגיע בשני ארגזים. זה ארגז ראשון, וזה ארגז שני. עוד לפני שאתם פותחים, תוודאו שרשום פה יש שתי מדבקות, הומי 16, 2 מ-2 ו-1 מ-2. תוודאו שבאמת אלה המדבקות הנכונות. וכל מצב שלא יהיה. אם זה לא, אגב, תפרו איתנו קשר מהר, אנחנו נדאג להחליף לכם. אז בואו נפתח. אוקיי. כך אנחנו מקבלים את זה. נכסה. הקופסה הזאת היא למעשה מאגר הגידול, מאגר המים. בתוך המערכת אתם תקבלו מדריך הרכבה. באמת שזה מאוד פשוט. הרכבה אמורה לקחת בין 10 דקות לרבע שעה אם אתם מסתבכים. יש פה את המדריך הרכבה, יש פה הוראות בטיחות, מדריך תפעול, תחזוקה, הכל ספציפית על מערכת הומי 16. בנוסף יש לכם כאן מדריך הידרופוני מקוצר, צבעוני, בשפה עברית, עם טבלאות, טבלאות עם כל הנתוני הדישון והחומציות, טבלה למילוי עצמי של התחזוקה השוטפת כדי שתוכלו לעקוב ולראות מה ההשפעה של התחזוקה שלכם. יש כאן הסבר כמובן על מהי חומציות, מהי מוליכות, סדר הפעולות בתחזוקה השוטפת, בהחלפת המחזורים, בשפילה, בסגירה. אנחנו ניסינו לחשוב באמת על הכל, על כל השלבים שאתם תעברו בדרך, ולתת להם את המידע הנחוץ כאן. אז תשמרו את זה, שיהיה ככה במקום טוב. אם עולה לכם שאלה, קודם כל תפנו לזה, סביר שתמצאו שם את התשובה. כמובן שאם לא, אנחנו פה בשבילכם, בפייסבוק, בוואטסאפ, באתר. יש אינסוף מידע, אנחנו כאן. אוקיי, אז במאגר המים אתם תראו, אתם תמצאו את המשאבה הזו. יש את החלקים, פלסטיקה, אני כבר אסביר לכם על הפלסטיקה הזו. זה מצוף הפיסוי, גם אותו אתם תראו איך מרכיבים, התפקיד שלו זה בעצם לאפשר לכם מילוי מים אוטומטי. סיליקון, הסיליקון הזה מיועד אחרי שהרכבתם את המערכת והידקתם אותה טוב טוב, חזקתם טוב טוב את החלקים ככה הכי עדוק שאתם יכולים. תנו שכבה קלה של סיליקון מסביב על מנת לוודא ב-100% שלא יהיו נזילות, שהכל עצום 100%, זה עבור זה. הצינור הזה הוא בעצם צינור ההזנה. הוא מתחבר ככה, אלה שני החלקים שלו. ואני כבר אראה לכם איך מרכיבים את המערכת, וזה כמובן חלק ממנה. הפלגים נאופרין האלה, המטרה שלהם היא לתום את כוסות הרשת, שגם אותם קיבלנו בארגז, לתום חדירה של אור על מנת למנוע באמת ירוקת, ובעקבות הירוקת גם מחלות וחסרים תזונתיים וחנק לשורשים, ומתחילה איזושהי הידרדרות כזאת ברגע שיש ירוקת, והמטרה שלהם היא למנוע חדירה של אור. איך אנחנו עושים את זה? יש במקרה לידי פה סטארטרים, אז אני אדגים במהירות, אבל אתם רואים, יש איזה חריצים, אין כוכב, פותחים את זה ככה. לוקחים את הסטארטר שאנחנו רוצים לשתול, אוקיי? מקיפים אותו ממש בנקודת החיבור בין האדמה לשתיל, בגבעול, ככה. ומכניסים לתוך כוס הרשת. עכשיו הכוס אטומה לגמרי מבחינת האור. הצמח מיוצב בדיוק במרכז, הוא לא ייטה לנו, יתנדנד לנו ויפול. והכנסה, אתם תראו, מאוד מאוד פשוטה. אז כן, הקדמתי את זמני כרגע, אבל נשאיר אותו פה. אז פלאגים, כוסות רשת, מצוף פיצוי, כמו שאמרתי, למילוי מים אוטומטי, צינור הזנה ופלסטיקה שהיא חלק מהסטנד, משאבת מים טבולה נכנסת לתוך המאגר, כבר אנחנו מרחיב על זה.
קודם כל אנחנו נתקין את המסוף פיצוי. האמת שזה נורא פשוט, אנחנו קודם כל מבריגים את החלק הזה החוצה. נשים אותו פה לחור ומבריגים בחזרה את הבורג הזה. אוקיי, אחרי שחיברנו את מסוף הפיצוי, שאגב יש לנו פה, יש לו פה כזה מעין מחבר כזה שאתם מסובבים אותו והוא מאפשר לכם לקבוע את גובה המים שאתם רוצים. כמובן שאנחנו נבחר את הגובה הגבוה ביותר שניתן על מנת שבאמת זה יתמלא. אוקיי, אז כרגע אנחנו צריכים את משאבת המים. משאבת אטמן 103, היא דוחפת את הגובה של 1.20 מטר, אבל המערכת, אם אני לא טועה, בסביבות ה-80 ומשהו, אולי מטר, אז זה ככה, זה נותן איזשהו פור. יש לכם אגב אחריות לשנה על המשאבה הזו, בתנאי תחזוקה נאותים ונכונים, וכל עוד לא התעסקתם בה וחיבלתם בה. אז באמת מומלץ קודם כל לשמור תמיד על גובה מים, שיהיה מעל המשאבה. ואחת למספר שבועות ככה לשטוף אותה מתחת לזרם מים, לנקות אבנית, לנקות לכלוכים שהצטברו, פשוט כדי להאריך את אורך החיים שלה ואת היכולת שלכם לתפעל אותה. טוב, אז את המשאבה אני שמה בתחתית המאגר, אני יכולה להשכיב אותה אגב, יש לה כאלה וקום כדי להצמיד. את החשמל תוציאו פשוט, תחליקו מאחורה מתחת למכסה. החיבור של המשאבה לצינור הזנה, דרך החיבור של המשאבה לצינור הזנה אנחנו בעצם מריצים את המים במערכת. אתם רואים את החור הזה? פה זה אמור להיכנס, פה הצינור אמור להיכנס, על מנת שהוא ייכנס אנחנו ננתק את המחבר העליון, אנחנו נעביר את הצינור דרך המכסה ונחבר אותו בשנית. כאן קצה הצינור הזה שכבר מגיע עם המחבר עליו מורכב, אנחנו נחבר לתוך המשאבה. פשוט. נסגור את זה ונחכה כשהמערכת תהיה מורכבת, כבר נוכל לחבר את הכל ואתם תראו איך זה עובד ביחד. אוקיי, ארגז השני, נפתח אותו. בארגז השני יש לנו את ארבעת התעלות פלוס חלקים מהסטנד המובנה שלנו. אז כשאני מוציאה אני קודם כל יוציא את זאת רגל למשל, זאת עוד רגל אחורית, פה יש לנו את חלק מהסטנד, ועוד חלק מהסטנד. אז ככה, את הרכבה של העומי אנחנו נתחיל עם שני החלקים העליונים. מה זאת אומרת? יש לנו מחבר אחד של זווית ומחבר אחד של T. אוקיי? אלה שני החלקים העליונים של הרגליים של וולי. שימו לב שיש לשניהם רגל אחורית שפונה. הרגל האחורית הזאת זה בעצם הרגלית שתומכת מאחורה. אנחנו קודם כל נחבר להם את הרגליות, נהדק כמובן, אוקיי, ברגע שחיברנו את החלקים האלה של הסטנד נותרו לנו החלקים התחתונים. מה שנותר לנו, שני חלקים כמעט זהים, משום ששני אלה נועדו לחבר שתי תעלות, וזה נועד להתרוקן חזרה למאגר. שימו לב שהחלק הזה של ה-T זה חלק עם ההזנה, כלומר, צינור ההזנה מתחבר לנו לכאן.
אוקיי? אז זה גם אמור להיות הצד שמנקז בעצם את המים, ולכן אנחנו ניקח את הרגל, את חלק הרגל שנותרה, זו עם השלושה פתחים, ונחבר אותה כאן, בצורה שבעצם כל הזוויות האלה פונות לאותו כיוון. כמובן להדק כמה שניתן. כך נחבר את הרגל השנייה ונהדק, ונעשה להן מקום כדי לחבר את ההומי ששיפו שלנו. זאת אגב זווית הניקוז. אם מנקזת חזרה למאגר, אנחנו נשים אותה בסוף. עכשיו שקיברנו את הרגליים, אנחנו נחבר את התעלות ביניהם. האמת היא שהרבה יותר נוח לעשות את זה על הרצפה. אני אוהב לעשות את זה על הרצפה, אבל גם בעמידה זה בסדר גמור. אנחנו נתחיל לחבר את התעלה, או התחתונה ביותר, או העליונה ביותר. אני אוהבת את העליונה כי היא ככה מגדירה לי. החיבור זה יקרה, זה יצא לכם ויכנס, יצא ויכנס. בסוף אתם תעשו את ההידוק הסופי, וזה מה שחשוב. עכשיו אני פשוט מהדקת את כל החלקים, מיישרת את התעלות. חשוב מאוד גם אחר כך למדוד את זה בפלס, על מנת שהזרימה בתעלה תהיה שרה ואחידה ולא תצטבר בקו האחורי או הקדמי של התעלה. חשוב לוודא שהתעלה עצמה ישרה, לא נטע קדימה ולא נטע אחורה, ולהדק, להדק, להדק את התעלות. אוקיי, אז הנה היא המתוקה שלנו. כמו שאמרנו, נותר לנו החיבור הזה. כשאמרתי לאשר את התעלות, התכוונתי לזה שאני לא אלכו אחורה או קדימה, כי הזרימה של המים תלויה בזה. אוקיי, את זה שמה פה, נתחבר למאגר. אוקיי, אז נקמנו את המאגר כך שהניקוז נכנס למכסה. צריך לשים לב שאנחנו לא שמים את המשאבה ככה שהיא מפריעה למצוף פיצוי, לא מומלט. את כבל החשמל אנחנו נשים מפה, ואת צינור ההזנה אנחנו נעביר, כמובן נסליק אותו מאחור ונכניס אותו לכאן, וכמובן נהדק. וואלה, הומי מורכבת. כמובן צריך לתת את הליטושים האחרונים, את האישורים, את החיזוקים, את ההדבקה, אבל סיימנו. תהליך השתילה, הראיתי לכם מקודם, אני אראה לכם שוב, רק בשביל הפרוטוקול. מגיעות עם המערכת 16 כוסות רשת, שתי צול לבנות, תפקידן להיכנס לכאן, לפתחים האלה. השתילה, כמו אתם רואים, סטארטרים, שואלים אותנו המון, אז אני אגע בזה. הסטארטרים עם אדמה, נכון. אתם רואים, האדמה ככה רופפת, אפשר ללכת מתחת זרם מים וככה לתת למה שיכול להתמסמס ככה לרדת, אבל זה לא קריטי, זה באמת לא קריטי. אני פשוט שותלת. אחרי שבוע אני מחליפה את המים, מה שירד מהצמח ירד והצטבר בתחתית ואני מחליפה וזהו, ומה שלא כבר לא ירד, אז זה בסדר, לא צריך להיות פאניקה על זה. כמו שאמרתי מקודם, עם הפלאג אנחנו מקיפים את הגבעול, מכניסים את זה לתוך הכוס, מוודאים שהשורשים מגיעים למטה ומכניסים פנימה.
מבחינת ההפעלה הראשונית, ממלאים במים, מדשנים, מוסיפים דשן, כמובן הדשן והחומצה וכל מה שקשור לתחזוקה הקודמת לא חלק מהערכה, צריך לקנות את זה בנפרד, אבל זה בהחלט נדרש. מי שיש לו כמובן יכול להשתמש במה שיש לו, מי שאין לו, ערכת השלמה הבסיסית או מתקדמת אצלנו באתר ישמש אתכם לזמן ארוך, וזה נחוץ להצלחת הגידול שלכם. אז אנחנו ממלאים מים, מוסיפים דשן, בודקים את החומציות, עם מד חומציות או נזלי או דיגיטלי, מאזנים אותה אם צריך, אם מוריד חומציות או מעלה חומציות, וזה הכל. הפעם הבאה תהיה עוד שבוע שאתם תבדקו שוב את המדדים האלה ותאזנו אותם על פי הצורך. הצמיחה אינטנסיבית במיוחד בעונות החל מהסתיו ועד סוף האביב. תראו את הצמחים פה מאחורה על הוולי, הם בני 10 ימים. אותן תוצאות צפויות גם בהומי. אז אני מאחלת לכם גידול קל, כל מי שקנה אותה שיתחדש, שיצליח. אם יש לכם שאלות, אנחנו פה, גם יש לנו מדריכים באתר, גם יש לנו סרטוני וידאו, גם יש לנו את החשבון פייסבוק והוואטסאפ וניוזלטר וגם טלפון. אתם מוזמנים ליצור קשר, שיהיה המון בהצלחה. ביי.